החקלאות הישראלית כבר הרבה זמן שם דבר בעולם, ויותר ויותר אנשים מגיעים לכאן ללמוד מהטכנולוגיות הישראליות שמפותחות כאן. הכנס אגריטך מארח השנה יותר מ-40 אלף אנשים מאסיה, מאפריקה ועוד רבים שהגיעו לכאן בשביל ללמוד איך אנחנו עושים את זה. זו תערוכה שמארחת אנשים משלחות מכ-136 מדינות, אין לזה כמעט אח ורע, לכן היא הפכה להיות אחת התערוכות המובילות בעולם כפלטפורמה בינלאומית לטכנולוגיה חקלאית. התערוכה הגיעה לארץ בשיתוף משרד החוץ, מכון הייצוא, איגוד התעשייה הקיבוצית ומשרד החקלאות. ומשתתפים בה 49 שרי חקלאות מכל רחבי העולם. יש פה תערוכה שהיא ברמה בינלאומית, ככה מתייחסים אליה בעולם. העובדה היא שהגיעו 40 שרי חקלאות, עוד סגני שרים, מנהלי חברות ענק מכל העולם. זה היכולת של החקלאות הישראלית, המחקר הישראלי והחקלאים הישראלים שמגיע להם את כל הקרדיט, את כל התשבחות. החברות הישראליות הציגו למבקרים הרבים את הטכנולוגיות המתקדמות בתחום החקלאות, ביניהם פתרונות בתחום ההשקיה ומיון התוצרת החקלאית. זה מוח ההשקיה הראשון שפיתחנו. המערכת יודעת לנטר את המידע מהשטח, מהצמח, מהקרקע, לנתח אותו ולתת המלצות השקיה ודישון בזמן אמת לחקלאי, לכל חקלאי, חקלאי קטן או חקלאי גדול, ולבצע אותם ישירות במערכת. הטכנולוגיה הזאת באנגלית נקראת post-harvesting, שזה טיפול בפרי אחר קטיף. הרעיון הוא לקחת את הפירות שקטפו אותם בשדה, כל סוג של פרי וירק, ולדאוג שהם יגיעו לבית הלקוח בצורה הכי טובה והכי איכותית והכי נקייה והכי מטופלת שאפשר. טכנולוגיה ישראלית נוספת היא סופלנט, שבעזרת חיישנים מזהה בדיוק למה זקוק הצמח כדי להניב את התוצרת הטובה ביותר. הטכנולוגיה תוספת מידע מחיישנים, במעיקר חיישנים צמחיים כמו החיישן הזה פה, שמודד את הגודל של הפרי, שנו עוד חיישנים כאלה, משדר מידע לענן ומפעיל את ההשקיה על פי הצרכים המיידיים של הצמח. כלומר, הצמח אומר בדיוק מה הוא צריך. הדבר הזה היום פועל ב-14 מדינות בעולם, בכמעט כל סוגי הגידולים, ובממוצע חוסך 30% מים, שזה נתון משוגע, וזה מגדיל יבולים ב-5-10% כבר בעונה הראשונה. על אף הטרור החקלאי ושוק היבוא המאיים על פרנסת החקלאים, נראה שהחקלאות הישראלית עדיין על המפה. גולדה מאיר התחילה בזה לפני 60 שנה, לתת את הידע שלנו לכל העולם. אנחנו שמחים להמשיך בדרך הזאת מבחינת אור לגויים. אז החקלאות הישראלית ממשיכה להתפתח ומפיצה את הטכנולוגיה שלה גם בארץ וגם בעולם. המון אנשים הגיעו לכאן להתרשם, ונראה שיש הרבה מה ללמוד מהחקלאים שלנו. גאווה גדולה.